מרסל מוסרי. אז אני מרסל מוסרי, אני בת 24, אני גרה ביפו. אני מתעוררת לקול הפיוטי של המואזין והולכת לישון לקולות הקצת פחות פיוטיים שהשותף שלי וחברה שלו עושים. אם תשאלו אותי, אגיד לכם שהכתיבה בשבילי כוס היין הטובה ביותר. היא משקרת, מביאה אותי לגבעים שלא דמיינתי גם בחלומותיי הגדולים. פה אני אגיש לכם אותה. אני אתן לכם את סיפוריי במתנה. סיפוריי יטובלו במנגינות יפות, בשירים שמזכירים תקופות ובהרבה אהבה. קחו את הסיפורים, נאכל אותם לאט לאט. תהנו. מרסל מוסרי, כל רביעי ב-8 בערב, ב-103 FM.